להתחלת תחרות הגומלין בין נבחרת ישראל לנבחרת בית המועצות, כאשר קהל צופים שמנה למעלה מ-60,000 איש מילא את האצטדיון והמתין בסבלנות רבה להתחלת התחרות. זה המאורע הספורטיבי הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל. בתוך הקהל בלטו שרי ממשלה, דיפלומטים ואישי ציבור. לאחר טקס מסירת פרחים והחלפת דגלים בין ראשי הנבחרות, החל המשחק המרתק. כבר מן הרגע הראשון היה ברור שתכסיסי נבחרת ישראל ואת השוער המצטיין, יאשין. להפתעת הכל, הסתיימה המחצית הראשונה בתוצאת הכבוד הנפלאה, תיקו 0-0. בקרב רבבות הצופים באצטדיון נתגברה עם התחלת המחצית השנייה התקווה לתוצאת כבוד ישראלית בהתמודדות הכדורגל בין דוד הישראלי וגוליית הסובייטי. והכדורגל התוצאות, ובסופו של דבר מסתיימת התחרות בתוצאה המצוינת 2-1 לטובת ברית המועצות.